שלום לכולם, היום אני חוזרת בפרק חדש והפעם הזאת תהיה סדרת הישרדות. כן, זה הפרק הראשון שאני עושה זה הפרק הראשון שאני עושה של הישרדות פה בערוץ שלי, אז כן, אני מקווה שתמתנו ואני בגרסה 181. אז כן, נעשה עולם חדש ואני אקרא לו לול קראפט, לא יודעת למה. אוקיי, יאללה, create a new world. כן, מחכים עד שזה התחיל. כן, מיינקראפט, מה נסגר איתך? למה אתה כל כך איטי? למה? מה הבעיה? לעזאזל. טוב אנשים, הסדרה הסתיימה, העולם לא נפתח, אני מצטערת ולהתראות.